ערב טוב, שמי נתי נג'י קרקוקלי, שוב, וברוכים הבאים לסרטון 19 בסדרת אוטוקאד לחשמלאים, השישי בסכמת חד קוויות, והשני בסכמת המפעל הגדול. אז ככה, לפני שנתחיל אני רוצה להודות לאייל הדר מצומת חשמלאים לביקורת הבונה, ודבר שני אני רוצה לידע אתכם שבגלל כל מיני סיבות התרגשות פה ושם וגם התרגשות וגם כמו שהם היה לי מיס קליק קטן באחד הסרטונים, הסברתי מה זה מיס קליק. אז היו לי כל מיני טעויות קטנות, גם עייפות, בסדר, בסרטון הקודם, לא טעויות של סרטוט אלא טעויות של נתונים. עכשיו אמנם אני מלמד אתכם לסרטט אבל לא מלמד אתכם חשמל, אבל אני לא רוצה ללמד אתכם טעויות. אז אני בכוונה בלוח הזה, אתם רואים שאני השארתי חללים ריקים כדי שנוכל לתקן אותם. גם פה עם השטח התח. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אנחנו הולכים ללוח משנה 1. רגע, איפה הדפים שלי? פה. מלוח משנה, אז ככה. אני אגיד לכם עכשיו על כל לוחות המשנה. אני לא צריך באמת לתת את זה, כי זה כבר היה מהסרטון הקודם. אני אגיד לכם בקצרה מה עשיתי פה, ואני כן רוצה ללמד אתכם לסרטט את החלק העליון. אז ככה, כל הלוחות מוגנים על ידי נתיחים, ולא מה זה, אני בטעות שמתי מה זה בסרטון הקודם פה. עכשיו, זה, כן, כל המאזים, כן, גם פה אני רוצה ללמד אתכם איך תקן. עכשיו, אני אצל את עצמי וכאילו, אני רוצה לספר לכם סיפור שהייתי בכיתה ת' והייתי התחלתי מגמת אלקטרוניקה, אחר כך הייתי מגמה אחרת, אבל כשהייתי מגמת אלקטרוניקה המורה אמר ככה: התפללו שיהיה לכם טעויות כדי שתדעו אחר כך איך מתקנים. אז בוא נגיד ככה, מישהו התפלל חזק שאני יושב כנראה כדי שאני אוכל ללמד אתכם איך מתקנים. אז ככה, יש תיקון קבלים, פה צריך לעבור ראשי קבלים, שכחתי לשים, אני כמובן יודע מה הזרם שלו, זרם נקוב שלו, אני מחזיק דפים ביד שאתם כמובן לא יכולים לראות, רק את המסך שאני אשתף אתם יכולים לראות. יש... זה בוטל, כי לא צריך. כן, כל הפחתים הם חד פזים, אז במקום 4 כפול בלה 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 זרם, רושמים 2 כפול. כן, סליחה על זה אמא שלי. וכל שיקה שירות, כן, וכל שיקה שירות הם בעצם לפי אמנם 1.5, אני די פעם בודק שאנחנו לא בחריגה פה, לפי 1.5 מילימטר בריבוע בקבלים, אבל 16 אמפר בזרם
נקוב. הטעות בעצם פה נבע מזה שאני בטעות לא חישבתי לפי 230 וולט, אלא לפי שורש אורך כפול 400, כמו התלת פאזי עם ההרגל. אז את מחר כיפור, אז בבקש סליחה מאוד מכלב. בואו נתחיל לתקן אותה. אז מה אני צריך לשים פה את הנתיך הזה, נכון? פשוט. פה היה מאז, מחקתי אותו, אני הולך לפה, פאק, יש נתיך. ועכשיו, קבלים. ראשי קבלים, יש לי פה ראשי קבלים, ואני גם בכוונה לא תיקנתי את הקיבול של השדה קבלים כדי שתראו איך מתקנים, אוקיי? זה מין פיצול הטעויות שלי, אז... אז ככה, אז הראשי קבלים הוא 40 קילובר, ו-IN שלו נתיך ראשי זה 100 אמפר, וכל אחד כזה זה לא 7.5 אלא 6.667 קילובר, אבל נשאר 6 בסוללה. אז בואו נעשה את זה. כאן יש לי את ה-100 אמפר, אני עושה כמו שלימדתי אתכם, ככה גם מתקנים טעויות, כמו שלימדתי אתכם לעשות קופי ועם פולו-אפ, 1, 2, 3, 4, אותו דבר. אז אני פה עושה עם טקסט אדיט, רושם 100 במקום ה-20, מחליף את ה-20-100. זה נתיך ראשי, ראשי קבלים. כדי לחסוך זמן, אני אעתיק את זה מפה, אוקיי? ברשותכם. זה ראשי קבלים. נבוא נגיד לפה. לא קצת יוצא לקראת באזור הזה, אני חושב דווקא. לפי... כן. משהו כזה בערך. ראשי קבלים. שדה קבלים. עכשיו, במובן שאני רוצה שזה ראה אסתטי ויפה בעין, אז אני מחבר את זה למיד פוינט של הקו הזה. קודם כל, אני רוצה לחבר את זה למעלה. אני עושה את זה מפה. עכשיו, אני אסמן את כל מה שקשור לקבלים, כמובן שאני אתקן את זה בהמשך, ומחפש את המידפוינט של הקו שבעצם מחזיק את הקבלים, נקרא לזה ככה בסרטוט. עכשיו אפשר לתקן את השדה קבלים. השדה קבלים, בעצם הקיבול הכולל שלו זה פחות או יותר צריך להיות הראשי קבלים. וזה במקרה שלנו 100 אמפר. אז מה זה אומר? שנייה. סליחה. אנחנו צריכים לא 6 אלא 5 קבלים. מכיוון טעות. לא, לא, הולכים לפי הקיבול, לא לפי הזרם, אני קצת עייף, סליחו לי, אני חזרתי מנסיעה. כן, קצת, לא שיש לי נתונים, אז, סורי עלה. כן, אז כאן, פה, זה הקיבול הטוטל שלו, זה בעצם הקיבול של זה. הבנתם? אז אני עורך את זה פה, אני רושך, סורי על ההתנשפיות, 40 קילו וולט אמפרי אקטיב, וכל אחד זה 6.67, זה כפול 6, זה בערך אותו מספר. זה אמפר, באמפר סליחה, לא נוגעים בקילו וולט.
סורי על ה... על הקלוקים, גמור. אני גם... תן להספיק לעשות את הסרטון הזה לפני כיפור. כדי להראות לכם את זה, לא רק את התיקוני טעויות, הרבה יותר קריטית את הלוחות משני האחרים. לוח ראשי לא יהיה בסרטון הזה. בין היתר, כי מישהו מאיזה חברה שאני עדיין לא רשאי לחשוף את שמה כרגע, לדעתי לפחות, נמצא בחול. ואמור לעזור לי עם איזשהו סרטוט של רכיב. אני מחכה שיחזור מחול. אולי הוא גם יכנס לבידוד, אני לא יודע אם הוא מתחסן מנה שלישית או לא. ואגב, למי שתורה על החיסונים, אני מחוסן מנה שלישית. הבטיחו לי זנב, לא קימו. צריך להרגיל את בו ההחזר כספי. אז הנה, זה בעצם התיקון של שדה הקבלים פה. אני רוצה לראות אם... כן, זה... זה בכוונה אני אשארת את זה ככה, כי אני רציתי שתראו שאני פשוט אעשה פה שתיים, וזה מה? אחת... סליחה, הפחת. אחד פאזי, אוקיי? הפחת, אתם רושמים את ההגנה שלו לפי זרם נקוב של מפסק ראשי שמעליו, סלש 0.03, ברוב המקרים שזה אומר 30, ב-30 מיליאמפר, הפחת קופץ. אז כאן, כן, יש עוד משהו קטן. השיקי שירות, אמרתי לכם, צריכים לקבל 16 אמפר. וטייפ C כמובן. אבל השטח התח שלהם נשאר 1.5. אז בואו נעשה את זה מלוח אחר שבעצם זה קורה. ועוד משהו, שימו לב שיש פה כפול 3 על השיקי שירות וגם על התאורה. מה זה אומר? פשוט זה לא מאז של 3 צרכנים אלא 3 מאזים. שימו לב לדבר הזה בבקשה. אז ככה, אז הנה יש פה שיקי שירות עד הרוכל כמובן, פה אחד, וכאן יש שיקי שירות של אולם ג', אולם יצור, אוקיי? כל העולמות הם עולמות יצור של המפעל, ובדעת השם אני גם, אני אשתדל לפחות להעלות את הטבלה, לפחות לצומת חשמלאים ולחשמל שיתוף ידע, כדי שתבינו את החישוב שלי. אז בעצם כאן נראה לי שאנחנו יכולים לשמור, כי כל הליקויים תוקנו. ואפשר לעבור ללוחות הבאים. עכשיו, אני לא רוצה לחזור על סרטוט הלוחות, כי אתם יודעים את זה מהסרטון הקודם. אני כן רוצה, יש דברים שאני כן רוצה לחזור עליהם, לפני שאני מגיע לאזור הזה, אוקיי? אז ככה, פה הייתי צריך 4 קבלים. מה עשיתי? יש לי פה סוללה של 6 קבלים, נכון? בבלוק. ואני העתקתי את הלוח הזה עם הבלוק הזה, כן? פעמיים, כדי שנוכל את השם ללוחות משני האלה. ושיניתי מה שצריך. רק רוצה, אני מקווה שפה זה עדיין בלוק, כן. אבל מה, תגיד לי, נתי, כפרה, מה נסגר? אתה עייף יותר מדי, יש פה
שישה קפלים בסוללה הזו. אז לא, זה, אני מסמן את ה-QC הזה, עושה לו אקספלוד, מוחק מה שצריך, כן? והנה יש לי פה, בעצם בשדה קבלים, ארבע סוללות קבלים. כמובן שצריך אחר כך להיראות שזה יותר אסתטי, זה, וזה אני מוחק, ואת זה אני מעביר לפה את הקו הזה, ומעביר את הסוללה למקום, לפי האמצע החדש. אבל זה בעצם חצי שישה הסוללה תהיה של ארבע קבלים, ופה זה שש, ופה זה חמישה קבלים, אז זה בעצם עשיתי את זה. ועכשיו, שאני בעצם נראיתי לכם איך עובד הקבלים, אני רוצה שתראו גם את, בעצם את הזינה לקבלים, אוקיי? כאילו, לא רק הזינה לקבלים, הזינה בכללי של לוח משנה. אז ככה, אז אני, מה שאני עושה, אני מתחיל מלסרטט קו כזה, ומה שאני, כל מה שאני מסרטט זה לפי פה. קו כזה, לא יודע, נגיד, בוא נגיד, 300. לא, זה יותר מדי. 30 כנראה, זה נראה לי 10%. יפה. וניתן לו פה חצי, 15. נקביא אותו טיפה כדי שלא יתנגש עם הסרטט הזה, למרות שהוא לא מעניין אותי כי זה סתם קופי בשביל להדגים לכם. עכשיו פה יש את ה-X הזה כמו של המאזים, אתם זוכרים? בואו נעשה את זה. נעשה את זה 5 לכל כיוון בצד אחד ונמתח מירו. 5 בזווית 45. להפעיל פולר טראקינג, אוקיי? אז פה 5. אני עוד פעם עושה את זה. 5. אנחנו נעשה זום אין, נסמן את זה, נעשה על זה מירו, כמובן אנחנו לא רוצים למחוק את הסורס אובג'קט, ועכשיו יש לנו, יש לנו בצד ימין איזשהו מאז עם סלילים, בקר שיפור קוסינוס פי שהולך לקבלים. החץ הזה, לא נראה לי שאני צריך להמיד אתכם לעשות אותו, זה פשוט, זה פשוט למתוח קו, כן? עד האזור שבו נמצא עם הקבלים. אני רוצה לתקן את הדברים מסובכים באמת, אז זה כלום. אפשר כמובן למתוח גם לידר, אני חשבתי שפה לא יהיה נכון למתוח לידר, עם פה החץ קטן ופה החץ גדול. זה שיקולים, שיקול דעת שלכם לגמרי. אז מה שאני כן רוצה לעבור עליו זה כמובן אלה. אז בואו נעשה את ה-TC הזה. נעשה ריבוע. נדעות פה ממש מקטנות, נדעתי 10 על 10 הספיק. 10 פסיק 10. ויש לו מין זנב קטן כמו שאתם יכולים לראות כאן, זה מערף 5 5 פה ו5 לכל כיוון. שמעו את העבודה שלכם, חשוב מאוד לרשום פה TC, להפעיל קאפס לוק. לא, אולי אני אתעכב על הפונט יותר מאוחר, כרגע אני פשוט רוצה שתראו איך זה נעשה, אוקיי? אז בינתיים נקים את זה פה.
ואני הולך פה, יש פה איזה ISO 4 שבעצם מפנה ללחצן הפסקת חירום ורכזת כיבוי אש. ה-ISO זה בעצם מלבן שבעצם יוצא אליו קו מפה, כן? והוא יוצא אל זה. אז בעצם אנחנו צריכים קודם כל לעשות את הקו הזה. אז בואו נעשה הסרטוט שלנו. נעשה מלבן של לא יודע 10. סליחה, קו של 10. בעצם, כן, מפוח ה-20, משהו כזה. עכשיו בואו נעשה, לא מדקדק פה על מידות. אז כי פשוט צריך בלוחות חשמל שיראה ברור לעין ושיראה סימטרי בסרטוט 21 קוויות. אם אתם סרטים שוב, כמו שאמרתי לכם פעם, הערכות, אז חייבים להקפיד על מידות שרשום. אוי ואבוי לכם אם לא. אז כאן במלבן הזה אנחנו ניקח בציר X שיהיה 5. לא, סליחה רגע, זה אורך, כן. ו-15. לא, סליחה, טעות, הפוך. מה יש לי היום, אני עייף. אי, שיט. אני עייף. סליחה, הפוך, 15. ו-5 פה. כי זה... 15 זה ציר X, זה רוחב. ואני ממקם אותו לפי המיד פוינט שלו. לפי המיד פוינט אני הולך לאנד פוינט של הקו הזה. אני יכול לעשות פה איזשהו חץ, נגיד האורך הזה בזווית 45 לפי פולר טראקינג. אתם רואים שהאוטוקאד נותן לזה אוטומטית. פה צריך לרשום ISO 4, אז טקסט שוב. ומלחצן הפסקת חירום ורכזת כיבוי אש. אוקיי? זה בעצם הבן הגדול. זה מעץ מפנה ל... לרכיבים האלה. אני לא רוצה להגיד לכם סתם, אני חושב שזה מפנה לרכיבים בלוח ראשי, לרצה הפסקת חירום ורכז כיבוי בלוח ראשי, שבעצם אתם ממש רואים את הלחצן בסרטוט, אבל אני לא סגור על זה ב-100%. אז כאן אפשר אפילו להעתיק את הקו הזה, לעשות לו קופי, זהו, ואת החץ הזה, שיהיה עוד פעם פה. המלבן ההוא, אנחנו צריכים לכתוב בו טקסט יותר גדול, אז מטבע הדברים הוא גם יהיה יותר גדול. אם ההוא, אם זה נגיד 15 על 5, אז זה 20 על... על 15 נגיד, זה ידעתי מספיק גדול. נמקים אותו לפי שוב המיד פוינט. אם אתם רוצים שממש האמצע של הגיאומטריה תהיה על הקו, וזה אתם תופסים את המוב עם המיד פוינט, לא את הגריפ שלכם, מנקודת אחיזה. כאן הוא רושם בעברית, ללחצן הפסקת חירום ורכזת כיבוי אש. אפשר להקטין פה את הגופן, אפשר לעשות גם כזה דבר, ולדעתי מספיק.
בואו נראה איזה עוד רכיבים יש לנו כאן. זהו, עכשיו זה בעצם יש לנו פה איזה שומז ש... הסרטוט שלו הוא הפוך, זאת אומרת על הסרטוט שיש לנו על הבלוק צריך לעשות מירו. כן, עכשיו זה הזמן. כן, מה הולך לי כאן? בסדר, זה צריך, אתם רואים שצריך לחבר את ה-X הזה לפה, אבל לא, לא לגמרי שיתחיל משם, כי זאת בעצם הזינה, זה אסור שזה יהיה ביחד. צריך לחבר את ה-X הזה נגיד לפה אני חושב, לא ל-TC. אז הנה זה עוד משהו, אין לי כאן מידות אז אני לא יודע בדיוק את אורך הקווים, וזה צריך לרדת למטה. זה בעצם ירד בקו ישר, אתם רואים 90 מעלות, ככה. זה, לא, זה אני בעצם רוצה להעריך אותו, כמו שאני לימדתי אתכם, עד לפה, עושה Enter, נשמר, רק תעשו Escape כדי שזה לא יברח לכם. וכנ"ל פה, כדי שאני אוכל לרשום את זה. אנחנו עדיין בזמן טוב, אני אמשיך. אז כאן יש לנו בעצם קו, ופה יש את המאז ההפוך. כשהמאז יצא הפוך, אנחנו בעצם הופכים את הבלוק עם מירו. אז מה אז, אני צריך תלת פאזי? אז את הקודם זה יותר גדול, זה פשוט מועתק מהפרויקט גמר שלי, זה לא כל זה משנה לדעתי. כן, ועכשיו אני רוצה למחוק את source object, שאתם רואים שזה ככה. זה הולך לפה, זה מתחבר עם הקו הזה לפה. זה בעצם אנחנו מתחילים פה את את הירידה הצרכנים. אז פה צריך קו נגיד של עד לפה, שיראה פחות או יותר סימטרי, וזה הולך אליו. פה אני חושב שאפשר כבר לציין את הזרם. כן, יש לנו זרם. פה נגיד יש 200 אמפר, אוקיי? אבל אני אקח סתם זרם, לא, בעצם נשאר עם 200 אמפר, כי אני רוצה שתראו בעצם איך עושים את זה, אבל נעשה את זה אחר כך. כן, אז זאת הזדמנות לשאול, האם אתם רוצים שהסרטון הבא יעסוק בעצם בפנוכו של הבקר שיפור קוסינוס נוספי, בקר 6 דרגות, 8 דרגות, 13? אז זאת הסתכלות יפה לשאול. כאן יש לנו פה בעצם את הקו הזה, פה שני שלילים עם זה ועם האלטרנט הזה, ומתחת אליו ומחוברים אליו גם שני סלילים עם זה. אני גם רוצה ללמד אתכם איך עושים את זה, לא כל כך בעיה. אז בעצם אנחנו בשביל הסלילים, לא סליחה, זה סליל פה וסליל פה, טעות שלי. בעצם אנחנו רואים שיש לנו פה שתי קשתות שמרכיבות את החלק המעוגל של הסליל, ואז יש פה קווים. בשביל לדעת איפה למקם את הקשתות, את הארקים, אנחנו צריכים כבר להתחיל לרדת עם הקו הזה. זאת אומרת, להמשיך את קו המאז, ללא יודע, 70, נגיד 75 אפילו, נגיד לפה, אוקיי? בוא נעשה את זה על האמצע, נהיה כזה, רגע בוא נראה אם אפשר בכלל.
אפשר, נגיד. אנחנו צריכים שתי קטות כאלה. כל אחת, אתם רואים שהרבס יחסית נמוך מאוד? נגיד חמש נראה לי. איפה האמצע שלו? לא, אז בוא נעשה את זה כאן, שיהיה קרוב, שיהיה קרוב, כן. רגע, שנייה, שנייה, אני צריך לבחור את הארק. את הארק. צריך סטארט סנטר רדיוס. סטארט אנד רדיוס, סליחה. אז, סליחה. פה, סטארט אנד. נגיד פה, רדיוס של נגיד 5. צריך קצת יותר. לא יראו את זה. נעשה את זה שוב, start end, רגע, עד של 6.5, אוקיי, אני צריך, אוקיי, אז אני צריך שרדיו של 10 נגיד, שרדיו של 10, בוא נעשה 10. לא, יש לי רעיון מה לעשות, אני לוקח את זה פה, לוקח את זה פה, נקבע את ה... שיט, מה יש לי היום? אה, זה גדול, גדול, פספוסים לגמרי. נקבע את הרדיוס לפי הקשת שירד לנו בעין. כי אני לא מצליח לקבוע פה רדיוס. הנה, הרדיוס הזה, 3.0 משהו, אוקיי? עכשיו נעשה עליו קופי. אני צריך שזה יהיה פה, נראה לי, רגע. כן, כן, עכשיו אנחנו עושים בעצם שני קווים. ממש מתחילים לחגור או לחוג, אבל בסדר, זה אנחנו במצב טוב. שני קווים, נגיד, באורך של 25, 30, 30 אפילו. הקו הזה אפשר לעשות עליו קופי כמובן. ולעשות מלבן. מלבן, בוא נראה רק מה אורך רוחב שלו בעין. קטן כזה. אוקיי, אני אעשה אותו 15 על 10, אני חושב. על 10. יפה. לא, רגע. שאלה אם יתאים לפה. בסדר, בסדר. הבנתי את הפשלה. אני צריך לעשות מלבן. האורך שלו זה... נגיד 13... 15-13. 15-13. 13, אז בערך יבוא עם האמצע. אני יכול, שנייה, אני אבטל את הפעולה האחרונה, כי זה בעצם העלים לי את המלבן. אם יש לי בעצם את הדבר הזה, שזה לא מספר מוגדר, אז ככה בעצם אני עושה אמצע, אני עושה קו עזר, והאמצע של הקו הזה, זה האמצע של הקו עזר, אחר כך אני מוחק אותו, ורושם פה Ethernet LT. וכמובן שצריך פה לסדר פה את הגופן, נעשה את זה אחר כך. ופה זה כבר הבקר שיפור PF. בעצם אני מעתיק את זה, את הסליל פה,
ולוקח אותו לאיזה נגיד 10-20 למטה, את כל הסליל, אם אתם ממש פדנטים על על הריבועים שיצאו אותו דבר, אז כמובן שאפשר להתיק גם את הריבוע. עכשיו זה צריך להיות כאילו ברמה שיהיה אפשר לראות שקו מתחבר לפה. אז בואו נעשה את זה נגיד פה, אוקיי? וכאן אפילו אפשר להעתיק את הטקסט ולערוך אותו אחר כך. אז סליחה, אז אם כבר אני אעתיק את הכל, איזה תפוק אני. סליחה, אני פשוט הייתי בנסיעה ובגלל הנכות נסיעות באוטובוסים קשות לי. אני קצת עייף, אבל אל תדאגו, אני באתי מוכן. ידע מצוין מה עושים. וכן, שיראו בעצם שיש מפה לפה קו. זה לא חייב להיות כאן כמו פה. אפשר לעשות את זה גם פה באמצע. נגיד. אז ככה, כאן יש פה את המלבן הזה, ופה צריך לערוך, לרשום, כמובן לבטל קאפס לוק למי שלחץ, בקר, שיפור, אם אתם רוצים להשקיע אפשר להביא את הסימבול של פי, אבל אני פשוט אסור לי שהסרטון יהיה ארוך מדי, אז אני רשמתי PF. ומפה בעצם אתם רואים את זה, זה החץ הזה מפנה לקבלים. אתם תעשו חץ בעצם עד איפה שאתם רוצים שהקבלים שלכם יהיו. אצלי זה פה, אצלכם זה יכול להיות מקום אחר, אז זה למה אני לא נכנס איתו. אבל אני כן רוצה ללמד אתכם את זה. את זה. זה בעצם X עם מלא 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 אופסטים וטרים, כיתום. אוקיי? אז בואו נעשה איזשהו X קטן עם נגיד 2.5 פה. כן? לא, 2.5 לא רואים את זה, 6.5. זה... אוקיי. 6.5. עכשיו, ה-X הזה צריך... סליחה. ה-X הזה צריך להיות בעצם סימטרי. כן? אז איפה זה פה? אתם רואים שזה קו פה, קו פה, קו פה, קו פה. וה-X הזה בעצם אנחנו עושים לו, למשולש הזה אנחנו עושים לו מירו כלפי מעלה. יו. מירו כלפי מעלה. הנה. עכשיו אנחנו נעשה לזה אופסט. כן? נעשה לזה אופסט קטן מאוד. של נגיד 0.75. לכל כיוון.
זה יצא קצת יותר גדול. אז אני חושב שאנחנו נעשה לו סקיילינג של פי רבע. 0.25, ואז יצא קטן. מה, עדיין עצי מזה צריך בערך. סקיילינג זה לא לנו שימושי אם אתם בטעות קטעתם את זה גדול מדי, כמו שאתם יכולים לראות כאן. אוקיי, זה אבא, עכשיו אפשר למחוק את קווי העזר, ה-X הזה זה קו עזר, אוקיי? יצא לכם כזה דבר. עכשיו צריך לעשות כזה, לעשות את זה. בעצם מה שאני רוצה לעשות זה ש דבר כזה, אז אני אעשה פה join. למה זה לא? כי שאני רוצה לעשות אופסט על הריבוע הזה. אני יודע מה לעשות. בואו נעשה יהלום כזה. אתם רואים בצורה של היהלום פה. ועל היהלום הזה נעשה אופסטים. מלא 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 אופסטים. סליחה, אופסטים. דעתי זה מספיק. לא, 0.25 רבע, ואז זה יראה בערך כמו ב... שמה? אני... סלחו לי, אני תמיד עוקב על מבחן הצער סרטון. יוצא בערך באורך של 50 דקות, אני מאמין. ואז אני צריך לסגור אותו. יפה. וכמובן, לאורך כל הצלעות האלה, אני צריך מדי פעם לעשות זום אין. אנחנו בעצם מתקרבים לסיום, כמו שאתם יכולים לראות, כי אני מלמד אתכם לסרטט רק את הצד זינה, כי את השאר למדתי בסרטון הקודם, זה פשוט קופי פייסט ושינוי כמו שאני מראה לכם פה בתחילת הסרטון. ככה באמת אני עושה, שיש לי לוחות בעצם דומים, אז אני עושה על אחד מלא קופי פייסטים מוכנים ומשנה בעצם את האחרים לצרכים שלי. בוא נראה מה... אנחנו בסדר. רק נגמור את זה, וזה נראה לי גם קצת יותר גדול. לא נעשה אותה אפילו על חצי. לא, 0.75 זה יהיה סבבה. Enter כדי שישמר לכם. כן, אני הייתי יכול לעשות את זה ככה. יצא לי ככה. את הקצרות האלה אנחנו סוגרים. אתם רואים שזה צריך לצאת ממש ממש קטן. השתדלתי.
ההצעות האלה אנחנו סוגרים, וניתן לו עוד איזה 0.75 ככה, בסקיילינג, לפי האמצע. הנה, עכשיו זה נראה כמו פה. עכשיו מה אנחנו עושים? אנחנו רואים שיש פה את הקו הזה, קו כזה קטן, בעצם זה הנח, ואחרי הנח הזה יש פה 45 מעלות כזה. אוקיי? אז אני מוציא נגיד קו של 5, לא, יותר 7.5 לפחות. נגיד 15, ופה בוא נגיד שיהיה איזה 2.5. אוקיי? לקצה הלא כתום, לאחד מהם אני אחבר את זה, כאילו סליחה, לאחד מהקצרות הלא כתומים אני אחבר את הקו שעשיתי הרגע. יצא קצת צמוד מדי, אבל בסדר. ו... שנייה. יש לו המשך, אז צריך לעבוד אותו. בואו נוריד אותו עוד קצת. יש לו המשך, אני רואה פה. יפה. בואו נוריד אותו עוד קצת ל... לנגיד כאן, כדי שאני אוכל להמשיך אותו. אנחנו עדיין מצלמים ברוך השם. ופה גם יהיה איזשהו קו כזה ב-45 מעלות, שנגיד 2.5, וסיימנו פה את ה-X הזה, וכך רושמים 2 אמפר, ומהצד השני 2 אמפר עם הרכיב הזה, אוקיי? אז בואו נרשום רק את 2 אמפר הזה. 2 אמפר. עכשיו מה שאנחנו עושים זה בעצם לדעתי הסיום. כן, הסיום. מה-ISO 4? אנחנו מותחים קו שיגיע עד לפה, אוקיי? בעצם מפה עד לפה, ומפה 2.5 גם. יש לי איזה... לא, נעשה איזה 3.5. 3.5 שירו. והרכיב הזה זה מאוד ממש ממש פשוט, שימו לב. מה שאני עושה, רק אני רוצה לראות כדי לא לדעות אתכם, שאני רואה, כן. לא, זה בסדר. יש לי פה עוד 3.5 קטן, 2.5. 2.5. עכשיו אני עושה פה, 2.5, נזווית 45. פה אני עושה נגיד 10, 5. ו-10, וסוגר פה, ונותן לצ'ופצ'וק 2.5. פשוט, נכון? זה מה שסורטט פה. אני רושם עליו 2 אמפר, כאן אני יכול לרשום מוזן מבלה בלה בלה, תסלחו לי שאני לא רושם כאן נתונים, כי פשוט אני אעתיק אותם. למה? כי אני לא רוצה שהסרטון הזה בעצם ימחק אחרי כל מה שאימד אתכם פה. גם 2 אמפר. נתונים. אני רושם ככה. שטח התח. אני רושם מעל הקו. אוקיי? והמקום שאימנו מוזן.
מתחת לקו. כאן, יש לי פה את האמפר, זה בעצם הזרם הנקוב של הלוח. ימז הזה, אני מניח אותו פה. משהו יש לחוץ לסיים, כי אני לא רוצה שזה ימחק. כאן יש לי פה עוד פעם את השטח התח, ובזה סיימתי, ואני מחבר את הזינה אל הצרכנים. אוקיי? השטח התח, אני, וכמובן חשוב מאוד שם הלוח. סליחו לי שאני פשוט עושה קופי, אני פשוט אני לא רוצה שתפספסו את זה, שבעצם זה לא יהיה לכם. נראה לי שזה היה פה, נכון? איפה שהצלילים בערך, ושם הלוח, ובעצם סיימתי את צד הזינה. אז אל תשכחו לרשום לי אם אתם רוצים ללמוד על בקר קבלים, בעצם על איך לסרטט אותו, את כל הפשנוכות, כל הרכיבים. אז גמר חתימה טובה למי שצל, למי שצם צום קל ומועיל, ונתראה בסרטון הבא.